להשיג את תחושת הטוב שהעבודה נותנת לו. אומרת, לו יצויר שאומרו לו, תקשיב, קח בבוקר תשתה כוס מים, תעשה טהרה, והדבר הזה ייתן לך את אותו תחושת טוב לכל היום. עדיין אני הולך לעבוד? לא. לא. אבל אם הוא אומר כן, סימן ש... חכה, רגע, למה כן? כי זה... לא, בוא נחשוב. העבודה נותנת לך... אוקיי, למה אתה אוהב את העבודה? כי. יש כי? יש כי, נכון? אם ניתן לך את כל הכי הזה בלחיצת כפתור, אתה תן את העבוד? לא. כי אם התכלית זה הכי. אולי כן, ברור ש... אם עדיין... העבודה נותן לך סיפוק, בלה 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 בלה. אוקיי, עכשיו ניתן לך את הכל בלי לעבוד. אתה עדיין תלך לעבוד. ברור, אתה עושה משהו, לא? לא יודע, לא. אנחנו מדברים על העיקרון. בוא נדבר נגיד על העבודה הספציפית של הבן אדם. עובד באיזה עבודה, אומרים לו, למה אתה עובד בזה? למה טוב לך כל כך? כי העבודה נותנת לי ריגושים... הכי כבר מתחילה להיות בעיה. זאת אומרת, כי אתה לא עושה בשביל העבודה, אתה עושה בשביל הכי. נכון. זאת אומרת, אתה לא נהנה מהעבודה. אתה צריך לעבוד יום שלם בשביל להשיג את הכיים שלך. ואם תבין את זה, אז זה יאמלל אותך, כי אתה לא נהנה. אבל אז אתה תחפש להבין את העניין, ואז בסופו של דבר אתה תהנה מעצם העבודה. מה הכוונה ליהנות מעצם העבודה? שאתה תעשה את הדברים כדי לעשות את הדברים. כמו שאלוהים עושה כרגע את מה שהוא עושה, כדי לעשות כרגע את מה שהוא עושה. אם הוא היה רוצה את זה בשביל משהו אחר, אז הוא עושה את המשהו אחר. הוא לא צריך לעשות בשביל. הוא יכול ישר לעשות את הדבר. מה, הוא צריך בשביל? הוא לא יכול ישר לעשות את הדבר. אלוהים עושה רק כדי לעשות רע. רע דרכו להרע, הוא עושה רק כדי לעשות רע. הוא גם טוב, שעושה טוב. אוקיי, אמרנו שכל דבר נעשה בשביל עצמו, זה הרעיון. אז לגבי השאלה שלך על, על העניין של העורך דין, הבנת את ה... מה הבנת בעצם? אני הבנתי שאם אני רוצה לעשות משהו אחר בשביל לקבל מזה סיפור, אז זה כבר בעייתי. כי אתה אמור לחוות את צי השלמות ברגע הזה, בלי קשר לשום דבר. איך? מהשתיקה, מההאכלה המוחלטת של הכל. לא תלוי בכלום, אתה אמור לחוות שלמות מוחלטת תמיד בלי קשר לשום דבר. עכשיו אתה, לגבי השאלה על החוסר מיקוד, מה הבנת? אני לא מספיק רוצה לעשות את הדברים שאני עושה. ואוקיי, יש, בוא נשאל שאלה, נשארה לך חוויה, אתה עדיין חווה שאלה? ברגע לא. תראה, כי ברגע שאתה לא מבין את עצמך, אז אתה אומר, רגע, אבל אני רוצה את זה ואני לא עושה את זה. אבל אם אתה כן עם את זה, אתה אומר, אבל כן, אבל לא רוצה את זה מספיק. כן. לדוגמה, נגיד, הפרעות קשב וריכוז. כן, אתה נעשה הפרעות קשב וריכוז של ילדים. יש לו הפרעת קשב וריכוז. לימדתי בבית ספר של כאלה ילדים. כן, עכשיו למי יש הפרעת קשב וריכוז אמיתי? לפסיכולוג שאמר שלילד יש הפרעת קשב וריכוז. הפסיכולוג לא מרוכז. אז אמר, טוב, הילד הזה יש לו הפרעת קשב וריכוז. לא לילד יש הפרעת קשב וריכוז, לך אתה לא מרוכז. אתה לא קולט שאין לו הפרעת קשב וריכוז. אתה עד כדי כך לא מרוכז. למה? אין דבר כזה בן אדם לא מרוכז. כל אחד מרוכז, זה משהו אחר. הוא איך שמתחיל השיעור, הוא מרוכז בפרפרים שבשמיים. הוא מרוכז, זה משהו אחר. הוא מרוכז בשיעמום המוחלט של השיעור. אין דבר כזה לא מרוכז. תחליט שהשיעור הזה יהפוך למשחק, תראה בשנייה אחת על איזה נהיה מרוכז. כל אחד מרוכז במשהו. עכשיו... אלא כמה אתה רוצה את זה. נכון. אין דבר כזה חוסר יכולת להתרכז. אתה מאוד... יש, נגיד, את הקטע שבן אומר, אני אף פעם לא מצליח להתמיד בשום דבר. אז במה אתה מתמיד? בלא להתמיד בשום דבר. אתה עקבי בלא להיקשר, נגיד בן אומר, אני לא מצליח להתחייב, נגיד בזוגיות. אתה מתחייב ללא להתחייב. אתה מחויב ללא להתחייב. אין דבר, אה? זה לא טוב, כאילו, מה... אני לא יודע אם זה טוב או רע, אני רק אומר על העיקרון שכל דבר יש לו שני צדדים. זה כמו נגיד, על הקטע שאתה, אתה לא באמת יש חוות קשב וריכוז, אתה פשוט מרוכז, זה משהו אחר, פשוט זה לא מעניין אותך. כן, אתה מפריע למורה. המורה מפריע לך ליהנות. לא, זה באמת ככה, המורה מפריע לך ליהנות. לוקחים ילד קטן, שהחיים שלו טובים מהמלילים, הוא תראו לו שבל כזה. עכשיו בוא נספר לך מה קרה לפני 1,000 שנה. זה מעניין אותי. תן לי לשחק בחוץ. ואם מהמלילים אותו, ואז אומרים, למה הוא לא מצליח להתרכז? ואז נותנים לו כדורים. ואז, כן, ואז הופכים אותו לפסיכי. ואז אם הוא גדל, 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 נהיה פסיכילוג. הבנת? כן, הבנתי.
שאלה. שאלה, משהו. אם בכל זאת, מה זה לא, לא בכל זאת. יש לך הזדמנות לשאול כל שאלה שפעם חשבת, גם השאלות, גם השאלות שהתייאשת מלשאול אותן. אותן שאלות שאמרו לך אסור לשאול, אין תשובה, אי אפשר להבין, עכשיו תשאל. אם נניח אני עושה משהו במרכאות שנראה לי רע, okay. ואז אני לא עושה אותו, כי הוא נראה לי רע. אוקיי. אז... אני רק אצטרך משפט. איך אפשר למצוא שאלה? מאוד פשוט. כל אחד צריך להסתכל על עצמו, לראות איפה הוא חווה חוסר שלמות, ולשאול. זה הכל. זאת אומרת, כאילו תעבור על כל החיים, שאתה תגיד, אוקיי, מה אני לא חווה שם שלמות? מה, איפה המקום שאני רוצה לשפר אותו? זאת השאלה. כל מקום של חוסר שלמות זה שאלה בעצם, יש שאלה. אוקיי, אז יש משהו אמרת שהוא רע ואתה לא עושה. אני רוצה לעשות ונראה לי שהוא רע. אוקיי. עכשיו, אם אני בכל זאת עושה אותו, אני מגלה שהוא לא רע, אבל מאיפה מגיע הרעיון הזה שהוא רע? מה, מזה שחינכו אותי בצורה כזאת? מזה ש... אני אסביר לך את מהות השאלה. אתה שואל את אותה שאלה שאני תמיד שואלים אותי, טוב, אז איך הכל נוצר? המהות של השאלה שלך זה למה אני אומר שזה רע? מאיפה בא לי מחשבה שזה רע? אם באמת זה לא רע, אז למה אני אומר שזה רע? נכון? השורש של השאלה זה אם באמת הכל אחד, איך זה שיש שניים? זה השורש של השאלה. אתה מבין את השורש של השאלה? השורש של השאלה זה איך בכלל יש שניים, והשורש של השאלה הזאת זה למה בעצם נהיה שתיים? כי לשאול איך זה בעצם למה? מה הסיבה שמאחד נהיה שתיים? והתשובה לשאלה הזאת זה שהכל אחד. זאת אומרת, יש פה שני דברים. קודם כל אתה צריך להבין שזה שאתה חושב שזה רע, תבין, השאלה למה אתה חושב שזה רע היא מקבילה לשאלה למה אלוהים ברא את העולם. כשאלוהים ברא את העולם הוא בעצם חשב שזה רע לא, שלא יהיה עולם. הוא היה לבד, אמר זה רע, בוא נעשה עולם. למה הוא חשב שזה רע? מאיפה בא למחשבה שזה רע? זה בדיוק אותו שאלה, לא שונה. זאת אומרת, השאלה שלך למה אני חושב שזה רע, היא מקבילה לשאלה למה היה את המפץ הגדול. למה היה את המפץ הגדול? מה עוד, מה גרם לכך שיש שינוי? ובעצם אותו שאלה, זו שאלה זהה. אבל קודם כל אתה צריך לדעת שזה שיש רע זה טוב, מהיבט מסוים. כי רק בזכות זה שנדמה לך שיש רע, רק בזכות זה אתה עושה את כל הפעולות, בזכות יש את הדינמיקה של העולם. מה נגיד מניע אותי בחיים? מה שמניע אותי בחיים זה הטיפשות שלי. למה הטיפשות שלי היא זו שמניעה אותי בחיים? כי אם הייתי מספיק חכם, אז הייתי חווה שהכל אחד, ואז לא הייתי עושה שום דבר. אבל בזכות זה שאני טיפש לחשוב שיש טוב ורע, בזכות זה אני עושה פעולות. נגיד עכשיו שאלת אותי שאלה, למה אני עונה לך? כי אני טיפש. אם הייתי חושב שהכל אחד, לא הייתי עונה לך, וזה טוב שהוא לא יודע, למה אתה עונה לו? אבל בגלל שאני טיפש, ואני אומר, לא, זה לא טוב שהוא לא יודע, בוא נענה לו, אז אני עונה לך. זאת אומרת, בזכות הטיפשות והצמצום של השכל, בזכות זה יש לנו אינטראקציה. מה זאת אומרת? אני בעד הטיפשות. עכשיו, השאלה, קודם כל שתבין מה טוב בכך שאתה חושב שיש רע. הטוב, בזכות הטוב והרע אנחנו קיימים. כאילו מחויב שיהיה רע, אם לא יהיה רע, אם יהיה רק טוב, תקלוט, אם יהיה רק טוב או רק רע, לא תהיה אינטראקציה. כי כל הדינמיקה של העולם, כשאתה אומר זה טוב וזה רע. עכשיו, אם היה רק טוב, הכל טוב, לא היית עושה שום פעולה. כי אם הכל טוב, למה לעשות? ואם היה רק רע, גם לא היית עושה שום דבר, כי אם הכל רע, גם כן למה לעשות? ברגע שיש טוב ורע, אז אתה אומר, טוב, אז בוא נעשה את זה ולא נעשה את זה. זאת אומרת, בזכות, תבין שיש דבר טוב בקברה. אפילו שאין לו סיבה, כאילו אין לו סיבה. ועד יש דבר מאוד טוב בכך שאתה חושב שיש רע בלי סיבה. כי בזכות זה יש את כל האינטראקציה. אם היינו צריכים למצוא סיבה לכך שיהיה רע, לא היה רע, ואז ממילא לא הייתה אינטראקציה. דרך אגב, אתה גם יכולת לשאול, אתה הבנת אותי? דרך אגב, אתה גם יכולת לשאול את השאלה הפוך. מה שאלת אותי? שאלת אותי למה אני חושב שזה רע? יכולת לשאול את הפוך, למה אני חושב שזה טוב? אתה אמרת, אני לא עושה משהו כי אני חושב שהוא רע, ואז אני מתבונן, אני מגלה שהוא לא רע. לא, אבל אני בכל זאת עושה אותו. אבל בתוכי משהו מרגיש, למשל, מה שאמרתי עכשיו, לחסוך סכום גדול של כסף שאני אוכל לנסוע לשנה מחוץ לארץ. אוקיי.
ואתה בכל זאת לא עושה אותו. אני עושה אותו, אבל משהו בתוכי... למה אתה לא... כי זה לא אמת. ברור שאתה לא שלם עם זה, כי זה שקר. אדם משקר את עצמו, אומר, למה אני לא מרגיש שלמות? כי אתה משקר את עצמך. מצד האמת...